סיכום, אנחנו עולים ללשכת שר האוצר, הדבר הכי חשוב שהוא צריך לעשות כדי לשפר את המעמד שלו. הוא לא נורא, אבל הוא צריך להיות הרבה יותר טוב. אז אני חושב, דבר ראשון, הוא צריך, כמו שקץ ידע לעמוד מול ביבי ולשים אותו במקום, אותו דבר גם הוא צריך להיות מסוגל לרצות מבפנים ולשדר לביבי שהוא מוכן ללכת עד הסוף, עד פירוק. ואני חוזר ואומר, כמו קאטו הזקן, הוא צריך ללכת על חד שנתי, זה גם ייתן לו כלים להחזיק את ביבי כדי שהוא ישמע לו. אחד, שתיים, אני לא רואה רפורמות גרנדיוזיות, אני בעד לעשות to do the right thing בדברים הקטנים, ביומיום, בהתנהלות הרגילה, פשוט שיקול דעת והיגיון בריא יביא אותנו למקום הנכון. לא צריך להגיד לי. אני חושב שהוא לא צריך להיים בפירוק, הוא צריך להמשיך ברפורמות שלו, ואני חושב שהוא צריך אולי יותר להשתמש ברשתות החברתיות, כדי להגיע לציבור, כמו שתמי אמרה, כדי שהציבור יבין איך הרפורמות האלה בבנקים, בחברות כרטיסי אשראי, יגלגלו, יחולחלו אל הציבור. זה מה שאתה צריך לעשות, אבל השאלה אם זה יגיע לציבור. ברשתות החברתיות, כדי להיות נגיש לציבור, כי הציבור רק רואה את מחירי הדיור בעיקרון, ולא את כל היתר המהלכים שהוא עושה. אנחנו צריכים לראות אותו כועס. מעבר לכועס. אנחנו צריכים לראות אותו כועס על מה שקורה לנו. ללכת לרפורמות מורכבות רק או להגיע לדברים יותר פופוליסטיים שהציבור יבין. גם וגם. הוא צריך לעשות גם את הדברים לטווח הארוך, אם הוא מתכנן להישאר בפוליטיקה לטווח ארוך, אבל הוא צריך גם לעשות כמה דברים באופן מיידי. ובעיקר אנחנו צריכים לראות ששר האוצר החברתי שמבין אותנו, מרגיש את מה שאנחנו מרגישים, ואנחנו כועסים, כי חיי היום-יום שלנו קשים, ואנחנו רוצים לראות שמי שאמור לייצג אותנו יש בו את הלהט הזה, הוא צריך להפסיק להיות כל כך נחמד, והוא צריך גם להתחיל להבהיר לציבור שהוא לא עובד אצל ביבי. אוקיי, הוא עובד אצלנו. כן. שפר אמינות. הקרב הגדול ביותר שלך זה הסעיף של ה-20% האלה. דרך איפה? דרך איפה, קודם כל, בעובדה שאתה לא יכול להיות זגזגן. זגזגת עד עכשיו, תתעלם מעכשיו, לך בדרך ישרה. אם אתה מאמין במשהו, לך איתו. אני לא בעד פירוק. בלי משבר פוליטי. לא חייב משבר פוליטי. מספיק להיות, מספיק לשדר את אותה אמינות כלפי עצמך ותהיה זמין לציבור. באיזה מובן? כשאתה רוצה לעשות רפורמה שהיא כזאת שתהיה בסופו של דבר זמינה לכיסו של הציבור, וגם מובנת. שמשווה לכ... ובנת,